בעוד שהפגישות הראשונות בין קצינים בכירים של צה"ל לבין קציני הצבא המצרי זכו לפרסומת רבה מעל דפי העיתונים, יש בגדה המערבית של תעלת סואץ שיתוף פעולה ישראלי-מצרי אנושי מאוד שאיננו תופס כותרות ראשיות. ליד מבנה של בית קולנוע קיצי נטוש, שם מרוכזים שבויים מצריים, פועל בית חולים שדה בו ניתן לשבויים הפצועים טיפול ראשוני לפני שהם נשלחים לבתי חולים סדירים. למקום הגיע גם רופא מצרי בעל דרגה בכירה. תחילה סירב הרופא לטפל בשבויים שלו בטענה שהתנאים במקום אינם מתאימים. רופא ישראלי הסביר לרופא המצרי שהצורך בטיפול מיידי ראשוני הוא דחוף וכי אין להפסיד זמן עד שיישלחו השבויים לבתי החולים. הרופא המצרי לאחר היסוסים שוכנע ושני הרופאים, הישראלי מצד אחד והמצרי מצד אחר, פועלים שם תוך שיתוף פעולה מלא. רופא מצרי אחר שפגשתי בו באותו מקום אמר לי שהוא זוכה ליחס מצוין מצד שובב. הטיפול הרפואי שלכם מסביר רצון בהחלט, הוא ציין. הוא עובד כאן עם ארבעה חובשים מצריים והתיידד כבר עם החיילים הישראלים. אור ליום שני קיימו הישראלים כאן החיילים שלנו ערב הווי סביב מדורה ונענו לבקשת כמה קצינים מצריים שהצטרפו למעגל והם תרגמו עבורם את מילות השירים לערבית. אם להשתמש בלשונו של דובר צה"ל, הרי ששורר כאן, בגזרה המרכזית של תעלת סואץ, שקט יחסי. אמנם אדריכות רבה, אבל חיילינו מתפנים כאן גם לחיים של הפסקת עץ. מסביבנו זוהי ארץ גושן היפה, הירוקה, ארץ של בוסתני תמרים ומטעי כרמים. מצרך מבוקש מאוד בסביבה ופילים למצלמות, וצלמי עיתונות ישראלים וזרים המזדמנים למקום מסייעים במידת יכולתם לחיילים באספקת תחמושת למצלמותיהם. חייל אחד ביקש כאן מצלם עיתונות זר פילם והיה מוכן לשלם לו בתמורה. הצלם הזר סירב כמובן והיה שמח שהוא יכול לתרום לתחמושת אישית זו. ישנם בין חיילינו כאן המעסיקים עצמם בעיתות הפנאי בדברים אחרים. סמל אברהם למשל מנהל יומן אישי מפורט שתחילתו ביום בו נכנסה היחידה שלו לגדה המערבית. היומן כתוב על גבי שישים גלויות, מאלה המחולקות בין החיילים לכתיבה הביתה. יש ביומן סיפורי הוואי רבים, ותקווה שהכל ייגמר כבר. על גבי קיר של מבנה נטוש, מצאנו, כתוב בעיפרון אדום, מלון הילטון, והחיילים מתארגנים כאן לשהייה, ככל שהמצב ידרוש.